שמי בני ברוכשטיין ואני מנכ"ל חברת מיקוד תקשורת וביטחון. החברה פועלת 24 שנה בתחום מערכות המתח הנמוך. מערכות הזקה לבתים, לעסקים, לגגות סולאריים, מערכות מצלמות, מערכות הקלטה, מערכות אינטרקום, מערכות גילוי עשן, מערכות תקשורת מחשבים, מערכות גילוי דליפות גזים ועוד. הציוד אותו אנחנו מספקים הוא ציוד חדיש ביותר ואנחנו מביאים את הטכנולוגיה החדישה ביותר אל הלקוח. שירות הלקוחות בחברתנו הוא ערך עליון, הוא מטופל בצורה יסודית, במהירות, על ידי טכנאים מוסמכים. החברה מוסמכת לתת אישורים עבור איגוד ערים, עבור רישיונות עסק, בתחום גילוי עשן, הזקה, כריזה ומצלמות. בין לקוחות החברה, דואר ישראל, משביר לצרכן, ניו פארם, אופיס דיפו ועוד רבים. נשמח לראותכם בין לקוחותינו, ניתן לקבל פרטים נוספים באתר החברה או בטלפון של החברה.